צריך לדעת שהשיגעון הכי גדול של העולם זה התאוות ממון. היא גם נקראת תאווה חכמה. אדם יכול לשמור על כל התורה, לקום בנץ, הוא מתפלל כל בוקר, הוא מדגדג בכל המצוות, אין מצווה אחת קלה כחמורה, ברגע שהוא מגיע לעניינים של ממון, שם יש לו כבר ספר אחר, יש לו שולחן ערוך אחר. כשאדם נופל בזה, זה תופס אותו 24 שעות ביממה. למה אנחנו אומרים 24 שעות? הרי בן אדם ישן. יודע שבתוך תאוות ממון, גם בשינה הוא חולם על ענייני ממון. בכל התאוות שיש בעולם, אם אדם יקבל עכשיו איזשהו סיפוק מהתאווה, אני אחו חלם עכשיו, כבר שלושה ימים הוא חולם על איזה שניצל שהוא שמע שיש באיזה מסעדת יוקרה בתל אביב. אחרי שלושה ימים של מסירות נפש, הוא זכה להגיע למסעדה הזאת, והוא אכל את השניצל הזה. עכשיו, שלושה ימים הוא חולם על השניצל, אבל עכשיו שהוא אכל את השניצל, לפחות 4-5 שעות הוא לא רוצה שניצלים יותר. לפחות יש לו רגיעה, יש לו מנוחה עכשיו. 4-5 שעות, זה בכל התאוות, כך. חוץ מתאוות ממון. תאוות ממון, אומרים חז"ל, אדם רצה, הפך את העולם להשיג 100,000 דולר. השיג את ה-100,000 דולר, באותו רגע, שהשיג את ה-100,000 דולר, מיד הוא רוצה 200,000 דולר. חז"ל אומרים, זו תאווה כזאת היא הפוכה מכל התאוות. איך שקיבלת, איך שאדם מקבל את הסיפוק, הוא מקבל את הממון, שהוא כל כך עבד בשביל זה, מיד, באותו רגע שהגיע הכסף לידיים שלו, באותו רגע נולד לו רצון חדש, בדיוק כפול. כך אומרים חז"ל. הרוצה מנה והשיג את זה, מיד הוא רוצה 200. המנה זה 100, מיד הוא רוצה כבר 200. איך שהשיג את ה-100, מיד הוא רוצה 200. אין מנוחה בדבר הזה. לכן רבנו אומר שהתאוות ממון זה הכי קשה, והבעל תפילה שהוא הצדיק, הוא הולך למדינה, הוא הולך לאותם אנשים שנפלו לתאוות ממון. רבנו אומר שהם עשו את עצמם לאלוקות, העשירים הגדולים עשו את עצמם לאלוקות, ומי שלא היה עשיר כל כך גדול היה מתבטל אל העשירים הגדולים, הוא היה מתבטל, היה לו תמונות, היה להם פסלים, דמויות של העשירים הגדולים בעולם, והם היו אומרים כל הזמן, הרי אני מקשר את עצמי, מקשר את עצמי מכל הרשימה של העשירים הגדולים בעולם. אז רבנו מספר שהבעל תפילה, מכיוון שזה הצדיק, אז הוא רוצה לעזור לכולם, כי הרצון שלו זה להוציא את כל העולם מהדמיון, אפילו שאלה שנפלו לדמיונות הכי גדולים, אז גם אותם הוא רוצה להוציא. אז הצדיק בא ומדבר איתם, אז רבנו אומר שבהתחלה רבנו אומר, היה נראה ביניהם, היה נחשב אצלהם למשוגע. הם אחזו ממנו, מהבעל תפילה שהוא משוגע. למה הוא משוגע? הוא משוגע כי אצלהם יש להם פילוסופיה, יש להם שיטת חיים שלמה. אחד מהיסודות של שיטת החיים, של מי שנפל לתאוות ממון, זה חקירה גדולה מאוד בקבלה ובתורה ובפילוסופיה ובמדע, מה זה מהות הזמן. וזה המדינה שנפלה לתאוות ממון, אז היא חקיקה את הכלל הזה. היא גילתה את הכלל הזה, זה גילוי משמיים. טיים, זמן זה כסף, טיים מזמני. כל רגע ורגע בעולם הזה חייבים לנצל אותו כדי לעשות כסף. אפילו ללכת ליהנות מהכסף, זה שאלה אם זה לא ביטול זמן. הוא עבד כבר כמה חודשים, הרוויח כמה מיליונים, עכשיו לצאת לחופש, האישה אומרת לו, טוב, אתה הרווחת עכשיו 25 מיליון דולר, בוא נצא לשבת, ניקח צימר בצפון, שבת אחד. אז הוא אומר לה, מה יהיה עם הזמן? חבל על הזמן, מה יהיה, אני יכול להרוויח כסף. אז היא אומרת לו, מה הבעיה? תביא את המחשב, תביא את הפלאפונים, את כל הסוללה התקשורתית סביבך, אני אלך לטייל שם בצימר, ליד הצימר, אתה תשב כל הזמן וכל הזמן תסתכל בבורסות, זה עלה, זה ירד, מה אפשר לקנות. אז רבנו אומר שהיה נחשב ביניהם כמשוגע. למה הוא נחשב ביניהם כמשוגע? הבעל תפילה זה הצדיק האמת, זה רבי שמעון בר יוחאי, זה הארי, זה רבנו. רבנו אומר, צריך לעשות שההתבודדות, צריך לעשות חשבון נפש, אתה צריך לזכור מה התכלית של כל העולם, של כל הבריאה. אמרו לו, אתה השתגעת? מה זאת אומרת שההתבודדות?
מה אתה מתכוון? מה זה שעה התבודדות? אני חשבו, אולי שעה התבודדות זה שעה לקחת את כל הנתונים מהבורסה וללכת ליער, לשקוע בזה, להתרכז בכל הבורסה. אז הצדיק אומר, לא, כשאתה הולך להתבודדות, אתה סוגר את הפלאפון, אין עולם, אתה לא מדבר עם אף אחד, רק עם הקדוש ברוך הוא. שעה תהיה רק עם הקדוש ברוך הוא. אמרו, אתה השתגעת? מה זה? זה שיגעון גמור. שעה אחת לא להיות בקשר עם העולם. אתה יודע מה יכול להיות בשעה? אתה יודע כמה עסקאות אני יכול לעשות בשעה? אתה יודע כמה דברים אני יכול להוליד? מי יודע איזה השפעות אני יכול להוליד בשעה הזאת? לכן רבנו אומר שדיבורים על התכלית האמיתית, הדיבורים על התכלית האמיתית נראים בעיני אנשים שנפלו לתאוות ממון כשיגעון ממש. לשבת וללמוד תורה, אתה אומר לי לסגור את העסק, פתחתי אותו היום רק בשמונה בבוקר, שבע בערב, אתה אומר לי לסגור את העסק כדי ללכת ללמוד שעה גמרא, אתה השתגעת? בשעה הזאת אני יכול לפתוח את העסק. מי יודע, אולי עכשיו יגיע הלקוח הזה, שמאז שפתחתי את העסק אני מחכה לו. זה שיגעון ממש. ככל שאדם נפל יותר לתאוות ממון, כל דיבור של תכלית, לחשוב מה אני עושה פה, לעצור רגע, זה נראה בעיניהם כשיגעון ממש. הצדיק מעורר אותנו על התכלית האמיתית. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.